יומו. אני צריך קפה דחוף. שיפתח עליי שיפתח, יד מקלש שליט אותך. סוף סוף הקפה של הבוקר קופי. פאק! אין קפה? זה הזמן למלחמה. אני צריך את הקפה שלי. אני משיג את הקפה שלי היום. איך אנחנו חברים? שמע, מפגר! סוף סוף הגעתי לממלכת הגובלין. יאלי, איפה אתה? זה האברח שלי! סליחה. הדרך הזאת מחליפה כדי למצוא דרך אחרת. הנה, דרך מצאת להגיע לגובלין. אני בא אליך, יאלי, אין לך מה לעשות. לא מזכיר! תביא לי את הקפה שלי, יאלי. בוא, מה? מתגוון! דקרת אותי. זהב! תביא לי את הקפה שלי. אני לא נופל זה שוב גובלין. הפעם באמת. בוא. מתגוון בטח. בוא הנה. תביא את הקפה שלי איך אני אוהב אותך. לא! את זה גובלין. הופה. זה שלי. אחרי יום כזה אני עכשיו מאוד צריך קפה. סוף סוף אחרי יום ארוך. איזה קפה טעים. It's a setup, it's a setup, it's a setup, there's a